יאללה. כן. מה אתה דפוק? מה יצאת ככה? תראה את הזה. מה? פה בחופשה משפחתית. מה זאת אומרת? זה לא מתאים. מה זה מה זאת אומרת? הבנתי, הוא רוצה לשרוק את הערבי בגלל הריחוי. כן. יאללה, בואו, נו. תעזבו לי את הביצה. אנחנו ממהרים או משהו כזה פשוט, נכון? מה אנחנו ממהרים? כן? אנחנו ברגע זה מכניסים את כל המשרחים שקנינו לדורון, לבגז. זה הקבלה. זה הקבלה, נראה. נראה את דורון. סבבה. ראית? רגע, תלם טוב. תראה, מה אתה רוצה שאירו פה? שיביא לי 5 שקל. כן, דורון. לך לא, לנו יצטרך להביא. בוא. תביא את כל הדברים, אשמו. איזה אלה? ברגע זה יצאנו להתנחלות איתיו שנמצאת ליד יריחו. אנחנו ממש מסתכנים היום, אבל הכל בשביל את הכתום שלי. חברינו הטוב דורון. מקדימה יושב אילן, זה אני, הנהג שי. מאחורה. בדיוק. תמיר באמצע כי הוא מפחד מהכדורים. אני אעשה כאילו אני היחיד שיחיה. אין מקום. כן, לדוח כפר ערבי. שי לוחץ עכשיו. רבע כבשה אין פה בתוך היישוב הזה. מה זה? דווקא אחלה בית. הם לא מתפרנסים מכבשים. אחלה בית, קבל. נראה לי יש להם פה עבור את הכפר הזה. זה לא יאמן. איזה קור רוח. עוד לא נגמר. עוד לא נגמר? עכשיו פה זה המערב שלהם, יעני, בשיחים. כן, האוטו זה לא סתם מלפנינו. הוא הולך לחסום אותנו אחרי זה. רגע, מה עושים עכשיו? מה זה מה עושים עכשיו? יא בן זונה, אמרת לי איתיו. רגע, איפה יש פה לשבת, דורון? לא, סגיד. מה? לא, אלף כל בו... יואי, איזה שיער. הגענו למעיין. מי אוהב אותך? דורון הביא... מי ארגן את זה? אני רוצה לדעת. מי? אני אמרתי לכולם לבוא. וואי, איך אתה מגיעות? רגע, לקחנו הכל. מנגל? צד אחד. אני אעשה. מה, זה המקום? אתכם להחליף כבר? כן, כן, פה היה. יופי, אתה לא אומר לי. זה החליף. אילן. נכבר לך. כן. צעד, יעני. גרוב. זה קשר לפסח, הם מפגע, זה סגור, זה של... אני ראית את זה, נכון? דורון! עצור הכל כאן! מה זה היה? למה לא? הוא נותן לך שעה סולו! לא משנה, נכנתי לו, לא מתכוון אחרי הבית השני. לא חשבתי, חייבתי שנעשה פעם פזמון, ואז אני אביא אותך. סבבה, צודק, לא נכון. רגע, מה דפוק? תפיל עליי. רגע, שהוא עושה ככה לרצפה, ותמיד שככה, זה מצחיק. יאללה, חוקים, תתחיל להגיע לפה. רגע, אני צריך להתחמם, מה אני חושבים, הם עושים מה הכל. מה אתה אומר?
אתה רוצה כנפיים? לא. אתה רוצה לגבול? מה? רוצה לגבול כנפיים? לא. תמונה יפה. מה? יש פה תמונות יפות. מה יש? תמונות יפות. איפה? זה מה?